אגב, איש שמסופק אם הוא בערך ברכת המזון, אז אם הוא היה בבית לבד, בסדר, אין מה לעשות. אבל אם הוא לא היה לבד, היו איתו בני הבית שישאל אותם. אפילו אישה נאמנת, או אפילו ילד לא בר מצווה, נאמן. למה? כי זה לא עדות. זה לא שייך להגיד פה עד אחד נאמן או לא נאמן, זה לא עדות. זה גילוי מילתא, זה ברור העובדות. אני זוכר כמה פעמים שאבא שלי היה אוכל, והוא היה עסוק מאוד מאוד בלימוד, והיה כמה פעמים קרה שהוא קם בסוף האוכל והלך לעיין באיזה נושא. כמה פעמים, לא פעם אחת. היה כמה פעמים שבאו לשאול אותו שאלה דחופה בהלכה. ואחר כך הוא חזר והוא לא זכר. הוא בדברים האלו, בענייני העולם, הוא, מה קרה לפני 10 דקות, הוא היה שוכח. כמה חודשים לפני שהוא נפטר, אז אמרו לי בבית, בואו נבדוק את איך הזיכרון שלו. אז באו אליו, שאלו אותו, מה אכלת היום בצהריים? אז הוא חשב, אמר, אני לא זוכר. מה אכלת? היה טוב האוכל, לא היה טוב, אתה רעב, אתה לא... הוא חשב, לא זוכר. טוב, ואז אני התחלתי לדבר איתו בדברי תורה, ודיברתי איתו על דברים שדיברתי איתו לפני המון שנים. הוא היה זוכר את הכל כאילו למד את זה הרגע. אדם זוכר מה שהוא רוצה לזכור. עכשיו פה הוא היה אוכל, והוא היה אחר כך יצא לאיזה, לדבר בשאלה דחופה, או כמו שאמרתי, רצה לעיין באיזה משהו, חזר, הוא היה שוכח, לא זוכר, ברכתי ברכת המזון או לא. ואז אנחנו היינו אומרים לו, כמה פעמים אמרתי לו, אני בטוח שלא ברכת. אז הוא היה מברך. הייתי אומר לו, הייתי פחות מבר מצווה. או שהייתי אומר לו, כן, אני שמעתי אותך מברך. אז הוא היה סומך על זה. למה? כי זה גילוי מילתא. אבל אם אדם נמצא לבד והוא מסופק, אז מה יעשה? אם הוא אכל וסבע, הוא צריך לחזור ולברך ברכת המזון. עכשיו, מה יהיה דין אישה מסופקת? כאן זו שאלה קשה. כי מצד אחד, זה הגמרא נשארה בספק. אם היא חייבת בברכת המזון מדאורייתא, אז גם כן ספק דאורייתא לחומרה, היא צריכה לחזור ולברך ברכת המזון. אבל אם היא חייבת רק מדרבנן, ספק דרבנן לכולה, זה יהיה הדין כמו כל שאר הברכות, שאדם שמסופק לא חוזר ומברך. אז זו שאלה שדנים בה גדולי האחרונים בשאלה הזאת. אישה שמסופקת עם ברכה ברכת המזון, היא פתורה, היא לא צריכה לחזור ולברך. כמובן, שעדיף יותר שהיא תשמע מאיש או מאישה אחרת שאכלה וסברה, שיכולה לברך ולהוציא אותה.